karne umar Z gorszku w mazgal Baronaj, mój broach mi kar Kcat me jak bija Eta tikra הקיר לא תומך, הוא עושה לי רק רע מה שהוא חסר ואני מחפשת לפתוח חנון או מסגור מרפסת מה שהוא חסר והיא מחפשת לפתוח חנון או מסגור מרפסת אחד מאחד שלושה חדרים שם להזיר שישה חברים זה סך הכל זה עניין של גישה בעצם צריך עבודה חדשה מה שהוא חסר והיא מחפשת לפתוח חמון ולסגור מרפסת מה שהוא חסר והיא מחפשת לפתוח חמון ולסגור מרפסת מחכה שתשפיע אז מפחות יפסיק להפריע מה שהוא חסר והיא מחפשת מה שהוא חסר או שהיא קורסת מה שהוא חסר והיא מחפשת מה שהוא אחר או שהיא קורסת